כמות כזאת של גורדי שחקים לא רואים אפילו במנהטן. רק כשמגיעים לסין, מבינים את ממדי הצמיחה האדירים של המדינה. העיר צ'ינגדאו, כשעה טיסה מבייג'ינג, היא דוגמה מצוינת. עד לא מזמן עיר נמל נכשלת, והיום מטרופולין מודרני של 9 מיליון תושבים. הוזמנתי לכאן לביקור אצל הנציגה המצליחה ביותר של הכדורגל הסיני בעולם כיום, ולא, לא מדובר בקבוצה או בנבחרת. Hello. Hi, how are you? יצרנית הטלוויזיות הסינית הייסנס עשתה לא מזמן היסטוריה. היא החברה הסינית הראשונה שהפכה לאחת מנותנות החסות הראשיות של המונדיאל. זה יקרה ברוסיה, ועל חשבונה של סוני הנצחית. בעולם הספונסרים מדובר ברעידת אדמה של ממש. מבחינתה של הייסנס ושל סין, מדובר בהצהרת כוונות. This is a lot of money, something around $100 million. It's also related with our long-term strategy to build a global brand. הייסנס התפתחה מחברה קטנה למוכרת הטלוויזיות מספר אחת בסין, ועכשיו היא מכוונת החוצה. ה-Made in China הופך בשנים האחרונות למותג ראוי, והייסנס היא אחת מספינות הדגל שלו. זה נשמע אולי כרגע קצת מגוחך ויומרני, אבל בדיוק כמו הייסנס, גם הכדורגל הסיני מתכנן לצאת מהאלמוניות היחסית ולכבוש את העולם. We do hope so. China has 1.3 billion people and maybe has the biggest football fan in the world. So this is a very good base to start with. 热带禁区内拉开角度射门球进。 הנבחרת הלאומית עושה אמנם עדיין בושות, ולאחרונה חטפה 6-0 מווילס. אבל כמו שאמר פעם מאו צטונג, כל מסע של 1,000 מייל מתחיל בצעד אחד. והשלב הראשון בתוכנית הכדורגל הסינית קורה כבר עכשיו. השמות הגדולים שמגיעים לליגה הסינית בשנים האחרונות הם אלה שאמורים להחזיר את העניין לכדורגל במדינה אחרי שנים של שחיתויות ומכירות משחקים שהפכו אותו לכמעט מוקצה. 然后呢,下一阶段是什么呢?是应该是由这些球员,这些世界级球员和世界级的教练会带给我们的更多吸引我们更多的孩子来参与到足球中去,然后也带动我们中国的足球水平,让我们不仅仅才是我们应该是未来的发展的目的。The scene מבינים את חשיבות ההתפתחות של השחקן המקומי, ולכן הורידו את מספר הזרים בליגה. כיום מותר רק לשלושה להיות בו זמנית על המגרש. בינתיים זה גורם לא פעם לרגעים מביכים. אחד מהזרים שאמורים לתרום לשיפור הרמה הוא מיודענו פאולו סוזה, שהתמנה עונה למאמן של טיאנג'ינג מהליגה הסינית. How to become a professional player, full job. How to be focused on that, not when you're training or when you play. How you locate your brain to think, to analyze, to understand things. This is something you will take them time. סין החליטה לקחת את הכדורגל כפרויקט לאומי, וכשמדובר במעצמה הכלכלית השנייה בעולם, כדאי להתייחס לעניין ברצינות. הנשיא שי ג'אנג פינג הוא חובב כדורגל מושבע, שניצל אפילו ביקור רשמי באנגליה לסיור באצטדיונה של מנצ'סטר סיטי. הממשלה שלו משקיעה הון עתק בהקמת אצטדיונים ואקדמיות כדורגל לדור העתיד. אחת המטרות של סין בדרכה לצמרת היא לארח את המונדיאל, אחת המטרות של סין בדרכה לצמרת היא לארח את המונדיאל, ש-2026 היא אופציה בהחלט ריאלית. הנסיקה של חברות הטכנולוגיה הסינית, כמו הייסנס למשל, תורמת משמעותית לסיכויים. I think everybody wants that, including the government. It's going to bring a huge momentum and the emotion to this sport. That will definitely help the Chinese football to be in a good level. And keep investing. You started to see a China population more motivated on football. All these things will help and support all the process. אבל בסין חושבים הרבה יותר בגדול מאירוח המונדיאל. לפי התוכנית, בעוד כ-20 עד 30 שנה, הנבחרת שלהם תהיה בטופ העולמי.我相信未来有一天我们也许会获得世界杯冠军。
תצחקו כמה שאתם רוצים, אבל מספיק רק להסתכל על אינסוף הבניינים שנבנים ללא הפסקה כדי להבין שתשתיות או כדורגל, שסין מחליטה ללכת על משהו והולכת עליו עד הסוף.